אשר האיש אשר לא הלך בעשת רשעים ובדרך חטאים לא עמד ומושב לשים לא ישב. עידנוש, ממו שלי, אני רוצה שתצא קצת מהפרצוף הזה שלך ותחייך יפה בטקס, טוב? וברור לך שהפפיון הטיפשי הזה לא יהיה עליך, כן? ועוד משהו. הזמנתי את נעוריי מהכיתה, תנהג אליו יפה, בסדר? ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, אשר נתן לנו תורת אמת וחיי עולם נטע בתוכנו. ברוך אתה אדוני נותן התורה. אמן. יעלה ויבוא חתן בר המצווה. אני לא מבין. אני ביקשתי ממך להתחבר אליו. למה אתה מתנהג ככה? ויעלה ויבוא כבר חתן בר המצווה. ולמה אתה לא מחייך? תחייך כבר. זה הבר המצווה שלך. למה אתה לא מחייך? גשר צר